שרפים פחי אשפה חדשים הכי טוב, אחרים מתאמנים בלזרוק סלעים על השוטרים, ואחר כך את השוטרים על הסלעים, והאחרים התקשרו בלילה לבתי מנהלי חולים, אתם מכירים את זה להבין אותם. דוקטור קליין, יש לך שיחה גאולה בקדוש ברוך הוא! ויש כאלה שמלקקים ומדביקים בשקבים. אבל מה? כולם חונים על בית המקדש. מה זה חונים? לפרקי פרקים. הם כבר על בית המקדש חשבו הכל. הם כבר אמרו בית המקדש הבול. אתה יודע? כן, בית המקדש הבא, יש שם הכל. חנויות תשמישי קדושה, חנויות תשמישי מיטה, בוטיקים וקבטות השטיימלים, מזוזות צנטר, הרכב אותם בעצמך. מה עם נשים? גם על זה. נשים מאחורי ברגון, וסלון פאור. ואחר כך, בתים צנועים מאוד, שקים שמכסים את כל הגוף. אישה, חתמה אישה, שיש לך מתחת צמחה ועוד צמחה. אישה, יש לי משיכה, אז מה אם יש לי גם זיפה? איפה הצדיקים שיעמודו פה? אגב, מהקניון הם מתכננים יציאה לבית כנסת, הקטן והגדול, הקטן לאשכנזים, כן, שם גם יהיה מזבח, שיעלו קורבנות, כמו בימים הטובים, גדיים, כבשים, פרות, חילוניים, והכל בהשגחת הבד"ץ. רק מהריח אני אצטרך ללכת שמאלה ככה לקבה. אם אתם הילדים, פיצה דיין. אגב, שמה גם יוקם מוזיאון הכפות והסתירות על שם הרב עובדיה. חבר'ה, לא שכחתי את הגנזך שח. הגנזך שח יושב בפרוזדור, על יד המדור, על שם האדבור, טפו, אלוהים ישמור. אבל מה? תדעו לכם שבסוף, קודש, כל הקודשים, עם הפרוך והכל, שם ישבו נתוני הקרתא והוואקף. וואק. תהיה כזה רגיש, כאן יוקם בית מקדש שלישי. וואקף, נופלים למכנסיים, וואקף. מה קרה לך? שעה מאוחר, אני צריך ללכת. ואם אתם מחפשים אותי בית מקדש שלישי, חבר'ה, אני עוד יש שם, ירמיהו בן מפרעת.